הפסיקה המוזיקה. לא נפל. Let me introduce you the three things in my life. The money, the man, the diamonds, the diamonds, the diamonds, diamonds, the diamonds. איך שהיא הולכת עם האף בעננים, כל הזמן נדחפת להיות בעניינים, לא באמת אכפת לה, היא בטוחה במקומה, והיא עפה, עפה, עפה על עצמה. היא חשה את עצמה, לא חושבת על מה יגידו עליה, כל אחד יודע שהיא חשה את עצמה, זהו כל עולמה, והיא עושה רק מי שאני, נעים לי להכיר, אני פשוט Adiva. שבתוך המרק יש חרק. שאלתי איך זה אף לא החרק לתוך המרק, הסתכל עליי החרק מתוך המרק ושרק. רוצה בחור פשוט ולא עבדיי, שייכנס מהר אל תוך חיי. כשאני עוברת את הרחוב עוצרת, כולם אומרים לי די, ויבה עד מתי? Adiva. היי שירה, זה אלי מההחזקה, את בטח מזהה. אני רוצה לאחל לך מזל טוב. אני מאוד מקווה שהכיסא שהבאתי לך עזרו לך עם הפשפשים. כפיתוי להביא אותי לפה, פיתו אותי עם שוקולד, כמו שאת רואה. אז שירה, בהצלחה, שיהיה הרבה מזל טוב. יש משהו לאכול? שלום, שירה ורונן. שמעתי שאתם מתחתנים, אז מזל טוב שיהיה לכם. והרבה אושר, והרבה ילדים, והרבה נכדים, והכי חשוב, הרבה חיים. מזל טוב.